יא. באיזה וילה את גרה אם יורשה לי? כמה חדרים אם יורשה לי? זה בצחוק, אין? לא, תגידי לי סליחה, אני באמצע רעיון. אמא שלי עברה פה עכשיו. אוקיי. אמא שלך? כן. זה אמא שלך? כן. זו הייתה השאלה הכי טובה עד עכשיו. תודה רבה. זה כיף. כולם לשלוח ל-2020, סתם. לא, בשפעת החזיר. אני רוצה לומר שבאמת. אוקיי. שנייה, תן לי לומר, אני רוצה. סליחה, לא הייתי מרוכזת. גם אנחנו אגב. מה, אתה ממש כאילו... אידיוט, זאת המילה שחיפשת. בבקשה, גברת. בבקשה, היא עוברת אבל. שלום, מה שלומך? רגע, יש פה עקבים. כן, בבקשה. במקום למכור דיסקים צריך למכור אותך ולשים אותך ברכבים של אנשים שרוצים לשמוע רגב ועוד. זה השנה. אתה הולך? הגיע לפה אדם שאני לא מכיר אותו, לא יודע מה שמו, מי הוא? מאמין, אל תלך, אתה לוקח ציפור, תביא לי אמין. חכה לי. היו שם הרבה אושיות שכרגע אי אפשר לדבר עליהן. אתה מנמנם. תוך כדי איתך אני מנמנם. תודה רבה לקובי, באמת זה היה מרתק, זה היה יוצא מגדר הטחול. ולסיום אני אעשה טה-טה-טה-טה-טה-טה, ואת תעשה לי ריקוד הממבו, ואז תלם... בוא נראה שעברנו על הכל, בוא נראה שעברנו על הכל. תודה לשניכם, לא אמרת. אז איך אומרים בדובאי? ביי.